כן, אתם פתרתם... אבל אנחנו נמצאים לא בתחילת המאמר, אנחנו נמצאים ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו מצרים, עדיין אנו בנינו משועבדים. זה נמצא בחלק השליש האחרון של המאמר. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו מצרים. איך? קוף צדיק תת. קצת. תו קוף צדיק תת. אוקיי. תו קוף צדיק תת, ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא. מימין, משמאל, לפה זה נמצא. צד ימין, אותיות מודגשות. כן. טוב, בואו ונתחיל. זרע שמשון. בסדר? יש? זרע שמשון, אגדה של פסח. אנחנו על פרשת בו, האות ג' ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, עדיין אנו בנינו משועבדים היינו לפרעה. כלומר, היה המלך של מצרים, נקרא פרעה, מתעסק נגדנו בחישופיו כדי להשליך עלינו העבדות שלו. ועוד היו הטומאות של מצרים המטמאים אותנו. זאת אומרת, הרב בא ליישב כאן, אתה אומר, אם השם לא הוציא אותנו ממצרים, היינו משועבדים לפרעה. מה, פרעה כבר מזמן לא שם. אולי לראיסי, אבל מה הקשר לפרעה? למה הוא מכניס כאן עניין של פרעה שכבר בזמן חז"ל לא היה המלך במצרים? אלא אומר, המלך של מצרים נקרא פרעה, הוא היה מתעסק איתנו כנגדנו וכישופיו, כדי להשיך עלינו את העבדות שלו, ואז העבדות הזאת הייתה נמשכת לתמיד. זאת אומרת, פרעה לא היה משחרר אותנו, ואז מה? מלכותו הייתה נמשכת, ופרעה זה לא מלך יחיד, זה פרעונים. זאת אומרת, כל המלכים נקראים פרעה, ואז בכשפים שלו היה קולה אותנו שם, ולכן אנחנו אומרים, עדיין משועבדים, לפרעה במצרים. חוק על החלום. זאת אומרת, לא היינו יכולים לצאת על ידי הכשפים של פרעה, לכן מזכיר כאן גם את פרעה וגם את מצרים. ועוד, היו הטומאות של מצרים המטמאים אותנו. שזה אומר, מצרים הרי זה ערוות הארץ, אז טומאת מצרים הייתה מטמאת אותנו, לכן הדגש משועבדים לפרעה על ידי הכשפים שלו, במצרים, שזה טומאת מצרים. ואילו לא היה הקדוש ברוך הוא מוציא את אבותינו, שהיו הדור הרביעי. כדכתיב, ודור רביעי ישובו הנה. ופרש רש"י שם, שכלב היה דור רביעי ליעקב, שהיה הקץ שנשבע לאברהם, כדאמרינן בפרק ב' העדויות. לפי שלא היו רואים להיגאל, אם כן כבר עבר הקץ, ועברה השבועה שהבטיח לאברהם, ולא היה עוד גואל אותנו. מה אנחנו אומרים? אם השם לא היה מוציא אותנו אז ממצרים, אז לא היינו נגאלים. למה? אולי תגיד, לא היה מוציא אותנו ממצרים, הוא היה נגאלים אחר כך. הוא אומר לא, מכיוון שהרי דור רביעי ישובו הנה, זה הדור של כלב. ואז, מה שנקרא, יש חלון הזדמנויות. יש הבטחה, דור רביעי. זאת אומרת, אם הדור הרביעי יהיה ראוי, הוא ייגאל. אבל אם לא, לאחר מכן אין לנו שום הבטחה של ייגאל. זה הדגש כאן, שאם השם לא הוציא את עלותינו ממצרים, אז לא היינו יוצאים ממצרים אחרי זה. היו נשארים משועבדים ממצרים עד היום, כי היה עובר הדור הרביעי ונגמר. גמרנו כבר, אין לנו יותר את הזכות להיגאל. עברה השבועה שהבטיח לאברהם. אומר הרב, וזהו שלא אמר, אילו לא הוציא את עלותינו בזמן ההוא. רק אבותינו, שהעיקר תלוי בדור רביעי, כדי פרש שאמרה עובדיה מברטנורה, מספר הדורות שהוא דור רביעי, הוא הקץ של 400 שנה, עד כאן לשונו. אומר הרב, לכן תשים לב, שבעל ההגדה לא אמר, אילו לא הוציא את אבותינו בזמן ההוא. אלא אומר, אילו לא הוציא את אבותינו, מכיוון שהדבר תלוי באבותינו. זאת אומרת, אבותינו בדור רביעי יכולים להיגאל. הדבר תלוי באבותינו. אם השם לא הוציא את אבותינו, אחרי זה הבנים כבר לא יוצאים. למה? כי הגאולה תלויה באבותינו. השם אמר, אבותיכם בדור רביעי יגאלו, אם אין את אבותיכם של הדור הרביעי, אז גמרנו, כבר לא נגאלים. לכן הוא לא תלה את זה בזמן, אלא תלה את זה רק באבותינו שבהם תלויה הגאולה, שהוא דור רביעי, הוא הקץ של 400 שנה. ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. אומר הרב, שלפי שלא נשתרו במצרים עד תשלום הזמן, משום הכי הוצרכו לגלויות אחרות.
העניין הזה הרב חוזר עליו עשרות, אולי אפילו מאות פעמים, במקומות אין ספור, של עניין השלמת הגלות על ידי הגלויות הנוספות. זאת אומרת, כיוון שמיהרנו לצאת ממצרים, לא השלמנו את הגלות כראוי, והיות וכן, אנחנו צריכים להשלים את הגלות לאחר מכן על ידי גלויות נוספות. באמת, יש שיטה כזאת, פעם הבאנו שמה מעריל בלוך, ראיתי שזה גם קדמונים יותר שכותבים את העניין הזה, שהנלחן הדרך שלושת ימים לא היה רמאות. הנלחן הדרך שלושת ימים הייתה כוונה אמיתית, ואם פרעה היה מסכים לה, הוא היה חוזר להשתעבד בנו, והיינו נשארים במצרים, והיינו לאחר מכן יוצאים בזמן בלי גלויות יותר. מה היו צריכים? נלחן הדרך שלושת ימים ונעבוד את השם אלוקנו. הדבר הזה היה גורם לתת לנו, אם תרצו, הטענה לבטריה, שלא נגיע לממתת שערי תומה, כמו שהגענו כמעט לשער הנון, אלא לתת לנו כוחות להמשיך את הגלות, ואז היינו חוזרים למצרים, כמו שאמרנו, נלחן הדרך שלושת ימים. היינו חוזרים למצרים, משתעבדים עד סוף הזמן של 400 שנה, ויותר לא היו גלויות. רק כיוון שפרעה סרב, אז הקדוש ברוך הוא הוציא את ישראל לחלוטין. זאת אומרת, הוא לא היה מוכן גם על נלחן הדרך שלושת ימים, אז הקדוש ברוך הוא הוציא את כלל ישראל לגמרי. אבל למעשה, התוכנית המקורית הייתה נלחן הדרך שלושת ימים. זה לא מוסכם. יש כאלה שרוצים לומר שזה היה רק סיפור התאיה. ולכן תשימו לב שבשום מקום לא מוזכר שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, תגיד לו נלחן הדרך שלושת ימים. ולמה? מכיוון שהקדוש ברוך הוא השם אלוקים אמת. אז מפי השם לא יוצא דבר שאינו אמת. לכן הקדוש ברוך הוא לא אמר כזה דבר. כמובן, לא מופיע בכתובים שהשם אמר, לך תספר לו את הסיפור הזה. כמו שגמרא מביאה, שלחושך קר הלילה. השם לא מייחד שמו על רעה. קר הלילה, לא כתוב, אלוקים קר הלילה. כתוב, יקרא אלוקים לאור יום, שמייחד שמו על טוב, לא מייחד שמו על רע. אז כך גם כן, לא נתייחד שמו שם על העניין הזה, מכיוון שהעניין הזה היה דרך של שקר ורמאות, לכן לא ייחד שמו על זה. טוב, על כל פנים, אלה שתי תפיסות, כמו שאמרתי. אז אומר כאן הרב, לפי שלא נשתרו במצרים עד תשלום הזמן, משום אחרי הוא צריכו לגלויות אחרות. ואם לא היו חוטאים בעגל, או שלא אמרו למשה, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל לדבר עמנו אלוקים פן נמות, היה נתקע תלמוד תורה בליבם. ואז הווה מקרה שפיר שיודעים את התורה ממש, והיו חירויות ממלכויות. מה שבסופו של דבר גרם שהיינו צריכים לאחר מכן להיות במצב שבו אנחנו יורדים שוב לגלות, מתן תורה יכל לפתור את הבעיה. אפילו שלמעשה לא הושלם כל עניין הגלות, לא השלמנו 400 שנה, אבל אם היינו מקבלים תורה כראוי, אז על ידי כן היינו מגיעים למצב שבו היינו חירות מגלויות. לא היה מצב יותר של ירידה לגלות. מה קרה בעקבות מתן תורה? דבר ראשון, היה חטא העגל. עם ישראל חטאו בחטא העגל, הדבר הזה גרם לאחר מכן שהם יצטרכו שיבוד מלכויות, כן? ביום פוקדי ופקדתי. דבר שני, במתן תורה הקדוש ברוך הוא התגלה עליהם, והם אמרו, שתי דיברות, אנוכי ולא יהיה לך, שמענו מפי הגבורה, השאר אנחנו כבר לא מסוגלים לשמוע. דבר אתה עמנו ונשמע, ואל לדבר עמנו אלוקים, פן נמות. ואז משה רבנו שומע מפי השם, ואומר את זה לעם. אם הם היו שומעים את כל הדיברות מאת השם, זה גם נושא שהרב מזכיר אותו במקומות אחרים, היה נתקע תלמוד תורה בליבם, ואז היה נקרא שיודעים את התורה ממש, חירות עם מלכויות. היו זוכים לצאת לחירות לחלוטין, לא היה מצב של שיבוד מלכויות. וסלקא דעתך, שאם היו כולם חכמים, דהיינו, שלא אמרו למשה דבר אתה, אלא הם היו שומעים מפי השם, או שלא חטאו בעגל, יהיו פטורים לספר, שזה מורה שכבר השלימו המניין במצרים. מה זה אפילו כולנו חכמים? אפילו כולנו, גם אם היינו חכמים, איך? שהיינו שומעים את כל עשרת הדיברות מפי השם, ואז לא היה לנו בכלל עניין של גלות נוספת. לא צריכים לצאת יותר לגלויות. אז מה צריך לספר על יציאת מצרים? מה צריך לספר על הגלות ההיא? והראיה שאינם הולכים בגלויות אחרות, ואין כל כך שבח להקדוש ברוך הוא שהוציאם, שכבר נתחיה עם אברהם לגאולם אחר הזמן. אין כל כך שבח שהוציאם, דיינו, אם תגיד, צריכים לשבח על מה שהיה, תניח לעתיד. צריך לשבח על מה שהיה. הוא אומר, טוב, השם כבר הבטיח את זה מראש. זו שאלה שבאמת שואלים. שואלים מה השבח שהשם הוציא לנו ממצרים אחר שהכניסנו לשם. שאלה שבאמת המפרשים שואלים. הוא הכניס אותנו לשם, אז מה השבח שהוציא אותנו משם?
דיברנו על זה במשנת הגלגולים, הוא לא רוצה להיכנס למה היה בגלות מצרים, זה מאמר שלם שכדאי מאוד לקרוא אותו, נותן ממש, שופך אור חדש על כל עניין פסח, יציאת מצרים, דברים נפלאים מאוד של הארי הקדוש, ממש מאירים את העיניים. על כל פנים לענייננו, אומר הרב כביכול עיקר ההודעה שהשם גאל אותנו ממצרים, כיוון שיש עוד גלויות ואנחנו עתידים להיגאל גם מהם. אבל אם היינו כולנו חכמים, אז לא היה אמור להיות עוד גלויות. אולי הייתי חושב שאנחנו לא צריכים לספר ביציאת מצרים, מה נפקא מינה, אין לנו עוד ממה להיגאל, לא יהיו עוד גלויות. אין כל זה מצווה עלינו, לכן הוא בא לומר, אף על פי כן בכל אופן אתה מצווה לספר, שאוהיל שיצאנו משם מתוקנים לגמרי, אין כל כך שבח לנו נמי אם לא נחטא עוד. שהרי מאותו יום שיצאנו, נכנסו מיד לרשות הקדוש ברוך הוא, ויצאנו מרשות הטומאה והיצר הרע, ואין לנו עוד גלות. ומשום הכי מצווה עלינו לזכור תמיד אותו היום שיצאנו בו לחירות עולם, שאף על פי שגמרנו התיקון המצטרף מכל מקום, היינו עירום ועריה מן המצוות, והוצרכנו לרחמי האל, ובכל שכן לאחר שחטאנו בעגל, שזה מוכיח שלא היה נגמר הקץ, שהרי חזר היצר הרע למקומו, ונתחייבנו גלויות אחרות. הוא אומר, אף על פי כן, מצווה עלינו לספר, גם אם היינו כולנו חכמים, לא היינו חוטאים בעגל, היינו אומרים, השם מדבר איתנו את כל הדיברות, ואז לא היינו צריכים עוד גלויות. עם כל זה, כולנו חכמים, עדיין מצווה עלינו לספר. למה? הואיל שיצאנו משם מתוקנים לגמרי, אין לנו כל כך שבח אם לא נחטא עוד. מכיוון שהרי, עצם זה שיצאת מתוקן, זה אומר שכבר התבטל ממך יצר הרע. אם התבטל ממך יצר הרע, אין לך שבח גדול בזה שאתה לא חוטא. כמו שאף אחד איתנו לא ישבח מלאך על זה שהוא לא חוטא. המלאך הוא מלאך, הוא לא נברא עם יצר הרע. אומר הרב, מאותו יום שיצאנו, נכנסנו מיד לרשותו של הקדוש ברוך הוא, ויצאנו מרשות הטומאה והיצר הרע, ואין לנו עוד גלות, ולכן אנחנו תמיד צריכים לזכור את אותו היום שיצאנו בו לחירות עולם. זאת אומרת, זה שאני היום לא יוצא בגלות, זה לא זכותי. מכוח מה זה? מה שהשם הוציא אותי אז ממצרים. זה שאתה אומר, עכשיו אני לא צריך לשבח. למה? מכיוון שמה? מה נפקא מינה? אין לנו עוד גלויות שאתה תגיד, שבח את השם שהוציא אותך מהגלות, כי אתה צריך גם כן בעתיד שהשם הוציא אותך מהגלות. אומר הרב, זה אומנם אין לנו צורך. לו היינו באמת כולנו חכמים, ולא היה חטא העגל, ולא היינו אומרים, דבר אתה עמנו ונשמע. אמת, לא יהיו יותר גלויות. אבל איך הגעת לזה? איך הגעת לזה, אומר הרב? כי יצאת ממצרים, מתוקן לגמרי. אז למי השבח? למי צריכים להודות על זה? לקדוש ברוך הוא. לכן מצווה לנו לזכור תמיד אותו היום שיצאנו בו לחירות עולם, שאף על פי שגמרנו התיקון המצטרף הוא מהרב, מכל מקום היינו עירום ועריה מן המצוות, והוצרכנו לרחמי האל, אומר הרב, ובפרט, שאפילו שהשלמנו את התיקון שם במצרים, גם לו יצויר שהושלם התיקון ולא צריכים יותר גלויות, אומר הרב, אבל על כל פנים, אתה עדיין עירום ועריה, אין לך מצוות. כך כתוב על עם ישראל כשיצאו ממצרים, ואת עירום ועריה, אז אנחנו אומרים, לא היה להם מצוות, היה צריך לצוות אותם דם פסח, דם מילה, ואת, בדם בריתך שילחתי אסירייך מבור, אין מים בו. אז אנחנו אומרים, היה צריך את הדם, עם ישראל היו צריכים דם מילה, היה צריך דם פסח, בזה שילחתי אסירייך מבור, אין מים בו. אגב, כותב הרמב"ן, שפה רמוז הגאולה העתידה. אומר הרמב"ן של העתיד לבוא, לקראת סוף הגלות לא ישתייר ביד עם ישראל שום מצווה שיחזיקו בה כולם, חוץ ממצוות המילה. שומעים פלא פלאים. אם מישהו היה שואל אותנו איזה מצווה ראשונה עם ישראל ישילו מעצמם, היינו אומרים מילה. מילה. מילה הרי, תחשבו, במושג של כל המתקדמים למיניהם, זה עפרה לפומיו אקט פגני. מה אתה הולך, עושה לילד ניתוח בלי לשאול אותו, באיזושהי צורה פולשנית, ועוד עושה חגיגה, וכאילו, המצווה הכי פחות הגיונית. ועוד קיבלו את זה בסכם, חזל אומרים, כל מצווה שקיבלו בשמחה עדיין קיימת בידם. שאלו פעם את שולי, אם היא עשתה לנמרודי, ברית מילה, אז היא אמרה שכן, אבל אם זה היה היום, אני לא חושבת שהייתי עושה. ככה שולי אמרה. שולמית אלוני, אם אתה ינגע צרה, אמרנו פעם. בכל אופן, אז שנבין, זה לא עזר, היא עשתה. למה? כי זה לא תלוי בה. זה לא תלוי בה. זאת אומרת, העניין הזה של ברית המילה,
קיבלו את זה בשמחה, זה נשאר לתמיד. אומר הרמב"ן, תדע לך, לא יישארו שום מצוות. זה פלא כפול. א', שהוא אומר שהמצווה הזאת תישאר, דווקא המצווה הכי פחות הגיונית, תגיד לי, מה יישאר? אני הייתי אומר לך, לא יודע, אולי לאכול מצות בפסח. לא יודע, סעודת שבת. משהו נחמד כזה, נעים, אתם יודעים, פולקלור, כזה מין פולקלור, לא משהו שהם... הוא אומר, לא, דווקא המצווה הכי קשה, שאתה רואה את הילד צורח ובוכה, ועוד משלמים על זה למוהל, ודווקא המצווה הזאת, את זה, מה שישאר בידם, ועוד אומר הרמב"ן, בדור שכולם היו עובדי השם, שיהיה דור שלא יקיימו שום מצווה. שומעים? בדור של הרמב"ן לא היה דבר כזה חילונים. אומר הרמב"ן, יגיע הדור שלא יישאר שום מצווה בידם, הכלל ישראל לא יקיימו מצוות, חוץ ממצווה אחת שכולם יחזו בה. ועד בדם בריתך, שילחתי אסירייך מבורן מים בו. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אציא אתכם מן הגלות, בזכות המצווה הזאת, בזכות ברית המילה, וכידוע, דיברנו בעבר, שלמדנו את הכוזרי, שבזכות המילה, עם ישראל יורשים את ארץ ישראל, אומר הזוהר. וזה הזכות שלנו בה. וזה הזכות גם כן של הישמעאלים. אומר הזוהר, עד הזמן שתיתום זכותם, כי גם ישמעאל נימול, אבל כיוון שמילתו ריקה, אומר הזוהר הקדוש, זכותו בארץ כשהיא ריקנית. אבל כאשר, היינו, לא עושים פריאה, כן? אבל כאשר עם ישראל יבוא לארצם, אז הארץ יתיישב, אז כבר אין להם זכות בארץ. קודם כל, פה אנחנו רואים שהזכות שלהם מצטמצמה, אבל עדיין רוב עם ישראל בגלות. כשרוב עם ישראל יהיו כאן, אז לחלוטין לא יהיה פה קיום לישמעאלים. טוב, נחזור לעניין שלנו. אומר הרב, אז אם כן, אנחנו צריכים להודות להשם כי היינו עירום ועריה מן המצוות. כשיצאנו ממצרים לא היה לנו זכויות, דם פסח, דם מילה, היה צריך ליזום לנו זכויות. והוצרקנו לרחמי האל, ומכל שכן לאחר שחטאנו בעגל, זה אפילו כולנו חכמים. כל שכן עכשיו, שאנחנו חטאנו בעגל, שזה מוכיח שלא נגמר הקץ. שהרי חזר היצרה למקומו, ונתחייבנו גלויות אחרות, אז ודאי שכולנו צריכים להודות להשם יתברך שהוציאנו ממצרים, ועל ידי זה אנחנו בעצם מצפים גם לגאולה העתידה, לאותה גאולה שהשם גאל אותנו משם, כי מי צאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות. אז על אחת כמה וכמה, שכעת עלינו להודות ולשבח. ולפי שעדיין היה סלקד האתך לומר, שאין ראוי לנו להרבות כל כך לספר ביציאת מצרים, שהרי עיקר הנס של יציאת מצרים היה מפני שיצאנו קודם זמננו, וזו אינה טובה שלמה לנו, שמחמת זה הוצרכנו לרדת בגלויות אחרות, משום הכי סיים המגיד, בכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח, ובהתארות הדלתתה, התארות הדלאלה. ואם נזכור הניסים שכבר עשה עמנו הקדוש ברוך הוא, יגרום שיעשה עמנו ניסים אחרים, כדכתיב, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. ואין לאל פירוש אחר על משנה זו, בפסקה, מצה זו שאנו אוכלים. ומהרב, היה סלקד האתך לומר, שאין ראוי לנו להרבות כל כך לספר ביציאת מצרים, מפני שעיקר הנס של יציאת מצרים, שיצאנו קודם זמננו. שזה אומר, אם היינו יוצאים בזמן, אוי ואבוי, לא היינו מתקיימים. מכיוון שהיינו מגיעים לשער הנון, ובשער הנון כבר אין תקנה, אין תקומה. יצאנו קודם זמננו, על זה אני יודע, אבל זה גוף ולרע לנו. כי יצאנו קודם זמננו, מביא עלינו גלויות אחרות. אז היה מקום לומר, אז מה אני יודע? על מה אני יודע? שיצאתי קודם הזמן, הביא עליי עוד גלויות אחרות. אז יכולה היה מקום להגיד שאין כאן מקום להודות, כי זה אינה טובה שלמה לנו, שמחמת זה הוצרכנו לרדת בגלויות אחרות. לכן מסיים המגיד ואומר בכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. למה? זה בהתארות הדלתת האיתה, התארות הדלאלה. וכידוע, הזכרנו את זה כמה פעמים, בפרט שלמדו את נפש החיים. על ידי העלאת מן, מורידים מד. העלאת מן, הסברנו כמה פעמים, אלה הפעולות שאנחנו עושים כאן, זה מעלה מים נוקמין. ועל ידי זה מורידים מים דחורין, הכוונה היא כל ההשפעות היורדות מאלה לטאטה. הכל מתחיל מאיתנו. כל שטה תחת רגליו. דם הלמעלה, ממך. כל מה שקורה מלמעלה, כל היורד זה ממך. כל המושפע זה מהמעשים שלך. חייבים התארות הדלטטה, ומכוח זה התאר התארות הדלאלה. מכוח זה באה התעוררות העליונה להשפיע עלינו טובה. ואם נזכור הניסים שכבר עשה עמנו,
אומר לך, זה יגרום שיעשה איתך ניסים אחרים. לכן תבין למה אנחנו בכל אופן צריכים להודות ולשבח. כי אתה אומר, מה הרווחנו? יצאנו מגלות ונכנסנו לגלויות אחרות. הוא אומר לך, אדוני, אבל תבין שעל ידי שאתה מודה להשם ומשבח על יציאת הגלות ההיא, זה יגרום שהשם יוציא אותך גם מהגלות הזאת. שהשם יעשה איתך ניסים גם עכשיו. וזה כמו שכתוב, הודו להשם כי טוב. כי לעולם חסדו. כשאתה תודה להשם על כי טוב שהיה עד עכשיו, אז לעולם חסדו. אז החסד שלו יימשך לעולם. תודה על העבר, תקבל הטבה גם לעתיד. זה מה שהוא אומר כאן. לכן, חובה עלינו, כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח, כי על ידי שתרבה לספר, מכוח זה יש התערות הדלתתה, להעריך ולשבח על הגאולה, ובזה נהיה רואים לגאולה העתידה. מכוח כן, השם יעשה איתנו גם ניסים לעתיד, אם הודו להשם כי טוב על העבר, נזכה לכי לעולם חסדו, גם בעתיד, בדברי פי חכם חם. ספר זרע שמשון, פרשת בו, הגדה של פסח, המאמר הרביעי. שם כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, אחד חכם ואחד רשע ואחד תם, ואחד שאינו יודע לשאול. אולי רק אני אזכיר, בשביל להבנת פשט הדברים, מה זה כנגד ארבעה בנים? על סמך מה אנחנו קובעים כנגד ארבעה בנים? מכיוון שבתורה מופיעים בשלוש מקומות, כי ישאלך בנך, וכי יאמרו עליכם בניכם. בשלוש מקומות זה מופיע. מזה הסקנו שיש ארבעה בנים. ואם תשאלו, אז יכולה צריך להיות שלושה בנים. ההסבר הוא, כיוון שאחד שאינו יודע לשאול, אז לגביו לא כתוב כי ישאלך. אלא לגביו כתוב מיד האמירה שההורה אומר לבן, עוד לפני שהוא שאל. אז הרי לך שמדובר כאן בארבעה בנים. זה פשט מה שכתוב בהגדה, ובוא עכשיו נראה מה הרב רוצה להסביר. אגב, מי שירצה יכול לשמוע, יש לנו המון רעיונות ובורטים על ההגדה בכל הלשון, או גם באתר שלנו. אפשר לשמוע את זה, זה מאוד עוזר לאחר מכן להעשיר את שולחן הסדר, לומר דברים חדשים, כי בדרך כלל רוב האנשים חוזרים על אותם רעיונות כל שנה, כן? הם רק מקווים שאלה שנמצאים איתם לא זוכרים מה הם אמרו שנה שעברה, אבל מי שרוצה באמת להגיד דברים חדשים, אז כדאי להתחדש, כן? אתם יודעים שבכל שנה יוצאים אגדות חדשות, עשרות אגדות חדשות, למה? מכיוון שהרשע של השנה שעברה הוא כבר צדיק ליד הרשע של השנה. או יש לו כבר אייפון 14, 15, אתם מבינים? מה זה ל-old fashion של השנה שעברה? צריך אגדה חדשה. בכל הלשון? בכל הלשון, יש פרפראות על האגדה, האגדה של פסח. או באתר שלנו. או אם תרצה, אפשר גם לקנות דיסק און קי או מיקרו אסדי, שיש שם כל השיעורים, אז מאוד קל להתמצא. המפרשים הרבו להקשות על פסקה זו, ובפרט הזבח פסח בשערים שלו. שימו לב, הרב כאן ייגש לכל הנושא הזה בדרך למדנית. זאת אומרת, לנסות להבין את הפסוקים, את המקורות שלהם, מה התשובה שאנחנו עונים לכל אחד, ושתראו שהרבה קולמוסים נשתברו על העניין הזה, אנחנו ככה קוראים את זה בשלוש דקות, אבל הרבה קולמוסים השתברו להבין בעל ההגדה מאיפה הוציא כל שאלה, באיזה מקום זה כתוב, איפה הוא ראה את התשובה שהוא ענה בתוך מה שכתוב בתורה. וזה באמת קושי גדול כפי שאנחנו תכף נראה. בפרט בהגדת זה, הזבח פסח בשערים שלו, למה לא סדרה מתנה כסדר שהם כתובים בתורה? דהיינו הרשע ושאינו יודע, והתם והכתובים בפרשת בו, הכתובים בפרשת בו, ואחר כך החכם באחרונה. על זה יש וורט מוכר שאומרים, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, אחד שאינו יודע לשאול. אומרים שהחכם מעדיף להיות ליד הרשע, מאשר להיות ליד התם או זה שאינו יודע לשאול. כן? פחות הרשע מאתגר אותך אינטלקטואלי. כן? אתה, יש לך עם מי לדבר, אתה עוד יכול, לשכנע, יש לך פידבק. אבל תם ושאינו יודע לשאול מה אתה עשה איתו. אתה מבין? אז לכן הוא מהבחינה הזאת מעדיף להיות ליד הרשע, אבל פיקח מאשר. טוב. ואחר, אגב, זה סותר לבורט אחר, ששואלים, ברחם אימם, יעקב ועשיו, שניהם מפרקסים לצאת. אז אומרים, מילא עשיו מפרקס לצאת, מה לא להיות פה עם הצדיק הזה, עם יעקב, בפרט שעוד עם המלאך כאן, זה עוד מה שחסר לו, מלמדו תורה, רוצה לצאת לעבודה זרה. אבל יעקב, אבינו, מה לך לצאת? ירחי קדם, הזכרה ירחי קדם, אומר איוב, בהילו נרוע לראשי, אתה עם המלאך כאן. אלא אומרים בעלי המוסר, מכאן למדת שעדיף לוותר על לימוד תורה מפי מלאך, אם יש לך חברוסה כמו עשיו.
שומעים? עברו, זה כמו, גם תורה מפי מלאך מתר עליה, העיקר לברוח מכזה מקום. ואחר כך החכם באחרונה, הכתוב בפרשת בית חנה. אז קושי ראשון, שהוא לא סידר אותם כסדר. ועוד, למה התורה כתבה, אלו הבנים השלושה בלשון יחיד, ובשאלת הרשע כתב לשון רבים, והיה כי יאמרו עליכם ביניכם וכולי. אז ידוע תמיד שהסית רעך הזה בלשון רבים, כן? מסבא ב-400 איש אימו, למה? כי כוחות הטומאה הם רבים. השם אלוקנו השם, אחד. כוח הקדושה הוא יחיד, זהו. הוא ואין בלעדו. אבל הטומאה זה כוחות רבים, הקליפה זה כוחות רבים. לכן נקרא אלוהים אחרים. דהיינו בלשון רבים. טוב, יש לזה עוד כמה הסברים, למה זה בלשון רבים, אבל אני לא אכנס, אני רוצה לראות מה שהרב אומר. ועוד, למה לא ישיב המגיד אל שאלת החכם, כמו שישיבתו התורה, ואמרת לבנך עבדים היינו לפרעה במצרים, והיא תשובה מיוחסת אל השאלה, ולמה לא זכרה המגיד, וזכר דברים אחרים מחוץ, אף אתה אמור לו, אין מפתירים, הפסח הפיקומן, תשובה בלתי מתייחסת לעניין השאלה. זאת אומרת, החכם פה שאל שאלה, ואתה לא עונה לו. אתה מתחיל להגיד, אתה יודע, יש הלכה בהלכות פסח, שאחרי שאוכלים את הקורבן פסח, גמרנו, אסור לאכול שום דבר לאחר מכם. זה לא תשובה לשאלה שלו, שהוא שאל על העבודה שאנחנו עושים, למה אנחנו עושים העדות והחוקים והמשפטים שציווה השם אלוקנו אתכם, מה אתה עכשיו מזכיר לו הלכה מהלכות פסח? אז באמת יש שמסבירים שהכוונה תלמד אותו את כל ההלכות עד אין מפתירים אחר הפסח הפיקומן. מה שאין מפתירים זה כאילו סיום ההלכות. אגב, השולחן ערוך כותב שלספר ביציאת מצרים, מה זה? מי יודע? מה נקרא לספר ביציאת מצרים? אומר השולחן ערוך לספר על מה שהשם עשה כשהוציא אותנו ממצרים, וללמוד הלכות פסח. אומר השולחן ערוך ללמוד הלכות קורבן פסח, זה חלק מהמצווה בלילה הזה, לספר ביציאת מצרים. זה חידוש, כיוון שהיינו מבינים לספר, לספר מה היה כשיצאנו ממצרים. לא, לעסוק בהלכות קורבן הפסח. רואים שזה חלק אינטגרלי מיציאת מצרים. יש קריאה בערב הפסח. זה בערב הפסח כדי להיות בגדר של שלמה פרים שפתנו. זה אחרי חצות היום, קוראים קורבן פסח. אבל מדבר על סיפור יציאת מצרים, אתה מקיים אותו, אתה פותח שולחן ערוך, לומד הלכות קורבן פסח. איפה יש זמן? מה? איפה יש זמן? מה זה איפה יש זמן? ליל פסח כתוב בשולחן ערוך, יש הלכה, לא הולכים לישון. מה הרב מבריסק? איזה הפסד שזה הלכה שכתובה בשולחן ערוך. כמה חבל. חבל שזה לא רק יש עניין להישאר ער בליל פסח. הוא אומר, הנה תראה שבחג השבועות לא כתוב בשום הלכה בשולחן ערוך שצריכים להישאר ערים. אין כזאת הלכה בשולחן ערוך. אבל יש עניין, ולא תראה בחור ישיבה שהולך לישון בליל שבועס. אבל לעומת זאת בליל הסדר, כתוב בשולחן ערוך שלא ילך לישון, אלא יספר מצד עד שתחטפנו שינה. הוא אומר, ותראה כמה מקיימים את ההלכה הזאת. כתוב בשולחן ערוך. אז מה, גם בשולחן ערוך כתוב לדבר לשון הרע. בסדר, כתוב בשולחן ערוך. אתם מבינים? איך הוא מתייחס לזה? גם כתוב שלא לדבר בבית הכנסת. מה, אז כתוב. כתוב גם לשמור את העיניים. נו, אז כתוב. אם היה עניין, אנשים מתייחסים לזה אחרת. יש סיבה. אמירה נוקבת מאוד. בליל שבועות מותר לאכול כל הלילה. פה אחרי התיקומן. זה הבעיה. אם היו מגישים אוכל, אתה אומר, היו מגיעים. טוב, שומע? לימוד זכות על עם ישראל. כן. לא יודע עד כמה זה זכות, אבל שיהיה. מה אתה אומר? העיפים כל היום, כל היום. עוד לימוד זכות, אתה אומר. טוב. אגב, ללמד באמת זכות על עם ישראל, מי שיהיה לך בית כנסת הגדול, יראה שם אנשים שמגיעים לזה, לא יודע כמה ערים, אבל הכל פנים מגיעים כדי לשמוע בסיפור יציאת מצרים, אשרי ואשרי חלקם. אגב, אין איסור ללכת, זאת אומרת, העניין הוא כזה, מה שכתוב בהלכה, אני אדייק, כתוב שיספר ביציאת מצרים עד שתחטפנו שינה. יש כאלה ממש קיימים את זה, הלכה למעשה כבר בתחילת האגדה, כן? אבל הם גם אם לא כזה מהמאדרים, אבל על כל פנים, כתוב שהוא יכול לאחר מכן, כשסיימו את האגדה, סיימו שיר השירים, סיימו הכל, שישב ויקרא בהלכות פסח, וזה יקרה מאוד מהר, כן? אתה תפנו שינה, זה מה צריך? שלא הולך לישון, אלא חוטף את אותו שינה, ואז ילך לישון. אתם מבינים? אבל לא לכתחילה ילך לישון. שמיות פסחים, שיר השירים. כן, כן, לא חוסר, לא חוסר. יש קוראים גם מגילת אסתר, סגולות ועניונים, בשנים האחרונות זה תפס תאוצה, אם נראה לי רבקים, ועוד, יש עוד כל מיני עניונים, כן.
טוב, נחזור לעניין. אז אם כן שואל הרב, יש תשובה העונה לשאלה. והתשובה העונה לשאלה, זה מה שהוא אומר, באמרת לבנך, עבדים היינו לפרעה, מה העדות, החוקים, ספר לו. למה בעל ההגדה לא אומר לך לענות אצל הבן? מה אומר לך? הלכות הפסח. אז יש תשובה העונה לשאלה שהתורה אומרת, אותה הוא השמית, ויש תשובה שאינה עונה לשאלה, וזה לא מוזכר בתורה, ואותה הוא כתב. זה דבר פלא. שאלה שרבים עומדים עליה. וכן קשה, למה לא נתן המגיד אל שאלת הרשע התשובה שישיבתו התורה, ואמרתם זבח פסח, שהיא תשובה מתייחסת, וישיבו בדברי חרון אף להכעיסו, אף עתק את שיניו, נשארה קושייה במקומה. אותו דבר גם כן לבן הרשע. יש תשובה בתורה, ואמרתם זבח פסח, זה תשובה שעונים לבן הרשע, ובמקום זה, עתק את שיניו, אילו היה שם לא היה ניגל, בחירופים וגידופים. למה? שואל הרב. תענה לו את התשובה שמופיעה בתורה. גם על זה יש תשובות נוספות, אנחנו נרצה, אבל כמו שאמרתי, ללמוד את מה שהרב אומר. ועוד איך מפסוק עשה השם לי, עשו שתי תשובות לרשע, שאינו יודע לשאול. הפסוק, עשה השם לי, בצאתי ממצרים, זה פסוק שאיתו אנחנו משתמשים, גם לענות לרשע, וגם לענות את זה שאינו יודע לשאול. כשלכאורה, אם אתה מדבר איתי על כנגד ארבעה בנים, זאת אומרת שהתורה דיברה על ארבעה בנים בצורה נפרדת. איך כאן, כי בכל התורה עונה תשובה אחת לשניהם. ועוד למה בתשובת החכם והרשע הביא דברים מחוץ, אף אתה אמור לו. אף אתה אמור לו זה כאילו, גם תוסיף ותאמר לו, שבעצם אתה לא עונה לו את התשובה הכתובה בתורה. ועוד אומר הרב, למה דווקא בשאינו יודע לשאול, כתבו שתהיה תשובתו בלילה הזה בייחוד. יכול מראש חודש, יכול מבעוד יום, ולא דרשו כך בשאר הבנים. דווקא אצל זה שאינו יודע לשאול, אתה בא ואומר, אולי נגיד מראש חודש, אז כבר נספר ביציאת מצרים. אולי מבעוד יום, אז נספר. לא, אתה מביא הוכחות שהכוונה היא דווקא בלילה הזה. למה בשאר הבנים אתה לא דורש כך שהתשובה צריכה להיות דווקא בלילה הזה? למה דווקא אצל זה שאינו יודע לשאול? ועוד קשה מנהלן דקפר בעיקר. דביש למה הוציאה עצמו מן הכלל, ניחה. אומנם כפר בעיקר מנהלן. אתה אומר ביחס לבין הרשע, כיוון שהוציאה עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. הוציאה עצמו מן הכלל, מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לא. הוציאה עצמו מן הכלל, כפר... הוציאה עצמו מן הכלל, אני שומע. כפר בעיקר מי אמר? איך פה ראית כפירה בעיקר? ועוד מה זאת תשובה עשה השם לי, לי ולא לא. מה אכפת לו אם הוא כופר בכל? ומה כהוי שיניים יהיה לו מזה? עשה השם לי, לי ולא לא, אילו היה שם לא היה ניגל. הוא הרי לא מאמין בשום דבר מזה. הוא כופר בכל. אז מה, אתה מעניש אותו? כאילו במשהו שבכלל לא מאמין בו? מה זה אילו היה שם לא היה ניגל? מה בכלל אכפת לו אם באמת הוא כופר בכל עניין הגאולה? איזה כהוי שיניים יהיה לו מזה? כהוי שיניים זה אומר שאתה החזרת לו תשובה אפיים שאין לו תשובה. דיינו, הוא נתקע, הוא נסתם, הוא נחסם, אין לו מה להגיב. מה אין לו מה להגיב? הוא כופר בכל זה. אז עם מילה, לא השבת לו כלום כנגד טענותיו. ועוד, בחייתן המלמד לנו לעשות מריבה באותה הלילה, כמו שעושים הנערים והנשים. שומעים? פעם זה היה רק הנערים והנשים עושים מריבה. והיום הוא אומר, כמו שעושים הפוליטיקאים, כן? שבשביל שאמר הרשע דבר שלא כהוגן, אף אנו נשים לו דרך כעס וקינטורים, תקהה את שיניו, בגלל שאלה לו במקום. מה עכשיו בלילה הזה אתה רוצה לעשות ויכוחים ומריבות? אגב, בלילה הזה אנחנו רואים שאיננו מתירים לערוך הסדר עם העבריינים. מה עושים לרשע? מקהים את שיניו. אנחנו אומרים, כל בן נחר לא יאכל בו. מה זה בן נחר? מה אומר התרגום? בר ישראל דישתמד. בר ישראל דישתמד. זה אומר, בן ישראל, פרש מן הדרך, השתמד. לכאורה, למה ביום הכיפורים אנחנו קוראים לעבריינים? ואילו כאן, אתה מרחק אותם. למה פה אתה לא מצרף אותו, תקרב אותו, עד רבה, תוסיף לו יראת שמיים? רק ביום הכיפורים אנחנו מתירים להתפלל עם העבריינים. אז אומרים שאם העבריין מגיע ביום צום להשתתף עמנו, כנראה שהזיק היהודי התעורר. אבל אם העבריין הריח
קורבן פסח והוא מגיע להשתתף עמנו, כנראה שחוויות קולינריות מדברות אליו מאוד. אז הוא אומר, במצב כזה, הקהד שיניו. בברביקיו הוא מבין טוב. הקהד שיניו, דהיינו, אל תביא אותו כדי שיבוא לחגוג כאן, הוא מריח בשר, וקורבן פסח, אז הוא הגיע פתאום. לא, הקהד שיניו. עכשיו לא באנו לאכול, בקיצור, זה הקהד שיניו. תחתוך לו את החוד של השיניים, לא באנו לאכול. באנו לזכור יציאת מצרים. לכן, פה אנחנו לא מצרפים אלינו את העבריינים. טוב, אני מבין שנשארתי עם הרבה קושיות, אבל בלי נדר, אולי מחר אנחנו... אולי מחר גם נראה, כן, כדי להספיק, אולי נראה את זה גם מחר וגם, יכול להיות שאולי אפילו מחרתיים, נראה בדיוק איך נסדר, אבל מחר בלי נדר תוציאו את הספרים. תראו לי שמישהו אמר פעם, שמספר אברבנאל על התורה, אם בן אדם לומד אותו בקביעות, הוא יכול לצאת כופר. למה? הוא פותח את הפרשה עם איזה 17 שאלות. בן אדם רק לקרוא את השאלות, כבר בשאלה 14 נרדם. כלומר, עכשיו כל ליל שבת הוא לומד, הוא אומר, תחשבו, אחרי כמה חודשים, הבן אדם יש לו עשרות ומאות קושיות על התורה, בלי תירוצים. כל שבת הוא קרא עוד קושיות, ועוד קושיות, אתה יכול לצאת כופר. טוב, שימים, שימים לעבודתו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לתת את ישראל,